שבוע טוב, יפים שלי, מה קורה, מה איתכם? טוב, אז מחר 1.9 ומחר עסקה עולה לכיתה A, אני בשוק. איך הילדה הזאת גדלה לי, זה פשוט מטורף איך שהשנים עוברים. וואו, אני לא יודעת איך להגיב לזה. אז בואו נלך ונארגן דברים למחר. טוב, אז עסקה פה נרדמה. בואו נראה לכם מה היא הולכת ללבוש מחר. אז גרביים שחורות, חולצה לבנה ביקשו מאיתנו, וחשבתי שהיא תהיה צריכה לשים צהוב ולא, ג'ינס, ואת הנעליים המושלמות האלה. תודו שזה מושלם. עוד לא הורדנו את איזה יפות הם. והתיק שלה מוכן. נמשיך את הוולוג מחר בבוקר. בוקר טוב, מה שלומכם? אז אנחנו פה עם עסקה, היא כבר התלבשה. את מתרגשת? נארגן לה את השיער. ביקשה רק קוטג', נשים לה מלפפון עגבניה ונשים לה גם אקטימט בצד. יאללה, בוא נכינה. זה הרי למי? נכנס טוב? רגע. בואו לשבת לאכול את הבקבוקים. בואו. שיקה, שיהיה לך בהצלחה. אז את לא רוצה שאני אקח אותך? תצאת עם חברות? בנות, בואו, רגע, חכי. תגידי להם ביי יפה. ביי ביי. בואי, אריה. איפה עסקה? הופה. איפה עסקה הלכה? יאללה, בואו, אתם נשארות עם אמא. אז עסקה עוד מעט צריכה לחזור, ובזמן שהבנות נרדמו לי, הכנתי צהריים, עשיתי קציצות אדומות, פירות ועגבניות, ועשיתי קציצות עם שועית ירוקה. וסלטים, אחד לבנות, אחד לעסקה. אז זה הסלט שהכנתי לעסקה, וזה הסלט שהכנתי לבנות. תכף הם יתעוררו, ועסקה תגיע הביתה, ונמשיך את הוולוג. טוב, אז מה קורה? טוב, אז אני אחרי שהכנתי לעסקת צהריים, עכשיו הבנות קמו, ואני אכתב. אז הנה, ששו קמה, ושיקה שיה. אוקיי, טוב. חיים שלי. תיאת שהכנתי לך קציצות, ועשיתי לך סלט ואורז, כי את יודעת, ועוד מעט אריה תקום ונאכל צהריים. נכון שוצ'ו? תהי בשוק. שיקה. שים לך עודם. טוב, סליחה. את רוצה עוגיה? בואי נביא לך עוגיה. קחי יפה שלי, ותיאבון. נדליק, את רוצה לראות טלוויזיה? אני אשים לך קצת טלוויזיה עד שאריה תקום. כן יפה שלי? טוב, אני אשים לך. לאן את הולכת? שיה. שיה? בואי. לא להפריע לאחותך. בואי מאמי, בואי. בואי לאמא. בואי. בואי בואי, בואי יפה שלי. בואי.
טוב, הנסיכה הגיעה לי מאלם. שלום, איך היה? כן. היה לך כיף, חיים שלי? איזה כיף לשמוע. וואי, תביא חיבוק. חיים שלי. אני אוהבת אותך. היה לך כיף? יש ילדים חדשים בכיתה? כן, יש אחד שקוראים לו אדיר, יאנו. ונראה לי זהו. יש שם עוד ילד שקוראים לו אור, אבל נראה לי התבלבלו בין אילי לאור. שלום, גברת. התעוררת? הנה עסקה. אבל נשיקה. הנה עסקו. עסקה, תורידי את הנעליים. שלך נוח. אנחנו נאכל צהריים בנות. רצינו לשאול אתכם איך עבר לכם היום הראשון, מקוות שעבר לכם סבבה וכיף, ובעזרת השם שהחטופים שלנו יחזרו, אנחנו לא שוכחים אותם. מסיימים את הוולוג, מקוות שנהנתם, ניפגש בוולוג הבא. לא לשכוח להירשם לערוץ, צפית את הפעמון, לעקוב באינסטגרם, לעקוב בטיק-טוק, לעקוב בכל מקום אפשרי, ואנחנו אוהבות אתכם. ביי ביי.